שאני גם שהוא ממש חש בני אדם, נגיד שהייתי כזה לא בטוב כאילו, אז הוא בא אליי כזה והוא כזה יושב עליי כזה, חמוד. מה? אפשר לשים כנפיים. תל אביב זה וייב, בינתיים אז הייפ אף לי. לא רוצה לחכות פה לשף או יולב, כמו שכתב הרב הבא אמר לי. יש תור ובואו, אני לא זז וזמן טס לי. בסוף הם יבואו, אבל עד אז זה זמן הסלי. נסה להחזיק, להצחיק, אז מגניבים איזה טריק מהסליק, כי מי אוהב פה ראפ אסלי. מה שלא יהיה עד הראשון צריך צ'ק. בבוקר במשרד בלילות מרגיש דרייק, קופץ על הקהל באולם הכי ריק. כן, תודה ללהקה, עוד מעט נגיש סטייק. ליה, מה עובר עלייך? אני כל הזמן מקבלת טלפונים מהמורים שאת לא מגיעה לשיעורים, שאת מבריזה מבית ספר. כי קשה לי, אני רוצה לנסוע לאבא, לקיבוץ. עוד שזה יעזור לך? כן, נוסע לקיבוץ, נלך לאבא, ונראה לי כאילו זה יעזור לי. יאללה. מה שלא יהיה עד הראשון צריך צ'ק. בבוקר במשרד בלילות מרגיש דרייק, קופץ על הקהל באולם הכי ריק. כן, תודה ללהקה, עוד מעט נגיש סטייק. וכמה שרציתי אז לא בריספקט, להיות הכי טוב, לשלוט בפידבק. הרווחתי רק לדאוג, לצעוק הכי דנג, עד שניסיתי לעזוב, לסמוך ולינבק. רצית עולם שלם, ניסית לעוף, אבל אדם מבין שהוא רק אדם, אז הוא פורס... פעם הביתה. אני ואני עובדים סבתא, ודאי, יש לנו באים. לפני, כאילו, כשהייתי בבית ספר היינו שבועיים, בבית ספר אפילו פחות, וכאילו גם, זה כאילו נשאר עם הטיקט, כאילו. וזה כאילו, שהתחלתי כיתה ז', עכשיו הייתי רק איזה שבועיים, שבוע בבית ספר לפני השביעי, וכאילו, תראו, זה כאילו חולצות שקניתי לבית ספר, וזה נשאר עם הטיקט, הכל כאילו פשוט קפה פה בזמן, יש פה את כל הציוד שלי לבית ספר של כיתה ז', כאילו, מחברות, כל מיני כאלה שאפילו עוד לא פתחתי. רצית עולם שלם, ניסית לעוף, אבל אדם מבין שהוא רק אדם, אז הוא פורס כנפיים. זו ברכה שגם את הדבר. הוא ישן, הוא נח. הוא נח. איך הוא שומע אותי? הוא ישן, הוא נח. איך הוא שומע אותי עכשיו? באתי להגיד לה שלום. ואתה משקע, אני מתגעגעת אליו. הנה הוא ישן, הוא נח, והוא לא סובל. תשימי לי רגע שווים. לחזור אלינו הביתה. שימי לי שווים ואני רוצה... כשהוא אוקטובר אני חוזרת לשישי, יום לפני, אז אני כאילו הייתי הולכת לחברה שלי ואבא לא רוצה שאני אלך, אבא שלי לא רוצה שאני אסע אליה, כאילו אומר בואי תשארי איתנו וזה, כאילו, ואני ממש התנגדתי, אמרתי, היום אני רוצה ללכת, כאילו היום אני אלך אליה, והם תמיד שואלים אותי, כאילו, ליה, אם הייתי איתנו, היו רוצחים אותך גם? אם הייתי איתנו, היו חוטפים אותך לעזה? שביעי, אז היו פה כל הזמן כאילו מחבלים אם ממשיכים שם, זה
שכונה כאילו בבית של אבא שם. זה כאילו המרכז של הקיבוץ, כל האזור פה וזה. עכשיו, בבוקר 7 באוקטובר אנחנו קמים לבומים מטורפים, כאילו צבע אדום וזה. אפשר אני שולחת הודעה לאבא שלי, אני אומרת לו, אבא, אני במעמד, הכל בסדר, אני פה עם חברה שלי, אמא שלה ואחותה. שואלת אותו, מתי הוא בא לקחת אותי? אומר לי, את לא יוצאת, את לא מדברת, את במעמד בינתיים. אני מתקשרת לאחותי. עכשיו, פשוט אומרת לי ככה, בבום, לי האבא נרצח. לי האבא וסתיו שוכבים, סתיו אותה בדוק של האבא שלי, שוכבים על הרצפה, כבר מעל לשעה, ואף אחד לא בא. ולשמוע שהוא בכה, וכאילו אמר, ליה, כאילו לוי אמר לי, אח שלי, ליה, כואב לו. הוא בכה כי כואב לו. הוא בכה בגלל אולי שירו בו. ואז ב5, אחרי שכאילו הכל נרגע ויצאנו, הייתה את השיחה שכאילו דיברתי עם אמא שלי, שאלתי אותה, מה, כאילו, את תגדלי אותנו לבד? כאילו אבא לא יחזור? איפה אבא? מה, הוא באמת נרצח? הכל בצבוע, גם בחדרים, ולהחליט את ה... תראו, אני כתבתי את זה. נראה לי, זה הכתב שלי באנגלית. את זה? Happy New Year, yes. זה את כתבת? לא דריה? זה הכתב שלי. ככה אני כותבת. יואו, איזה פיס. יאללה. הם פשוט מחקו פה הכל, וזה, מה זה מעצבן אותי? כאילו? למה זה מעצבן אותך? כי למה אנשים יעברו לגור פה, מה זה? תראי, חברים לנעול את הבית ולהישאר בממ"ד ממתינים לצבא. וחששתי שמרוב שאנשים יכתבו, לא יראו שאני צריכה עזרה, ואז עוד פעם כתבתי, דחוף, דחוף, בבקשה, בבקשה. אנשים לא ידעו שאני לא פה גם. את היית בכלל בעין הבשור, ואת כותבת לי, אמא, היו יריות, אני מתה מפחד. יש מחבל מחוץ לבית של זוהר, ואז אני התקשרתי אלייך. זוכרת? כן. ואז כתבת לי, אמא, אני לא יכולה לדבר, אורלי איתנו. אמא של זוהר. עכשיו, 8:15, 8:20, אבא לא היה כבר בין החיים. תסתכלי, הוא בא פה, הוא וסתיו יצאו מהממ"ד. חיכו פה כזה. חיכו פה. הם חיכו פה. ואז הגיעו מחבלים מכאן. נכון. המחבל הראשון הגיע, אבא קפץ עליו עם גרזן, ודריה ראתה את זה משם. היא רואה את זה, אבא קופץ עליו עם גרזן, ואז הגיעו עוד 2 מחבלים, הם ירו באבא, ואז הוא נפל ככה, כמו שאני, עם הרגליים פה קדימה. זאת אומרת שדריה רואה כאילו את אבא נופל, עם הרגליים פה, ואז הם באו לפה, סתיו כנראה הרימה את היד, הם ירו בה, היה לה חור גם ביד, והיא נפלה, והדלת של הממ"ד נשארה פתוחה. כן. דריה, איפה אבא? הוא מת על הרצפה. מת על הרצפה? כן. את בטוחה שהוא מת? כן, הוא שוכב על הרצפה. את רוצה לחזור לקיבוץ? כן, אנחנו נחזור. פעם אני לא רוצה לדבר. שיהיה לנו אור, שהחברים שלנו יחזרו מהצד השני, זה בעיקר שאני רוצה, אמן, שיהיה לנו נס לשנה הזאת. כמו בערב, גם היום. יאללה, תודה לכל מי שהשתתף. חג שמח.